Perek Yud Gimel, Beis Shammai Omrim, Ein Memanin El Arusos, Uveis Hillel Omrim, Arusos Unesuos, Beis Shammai Omrim, Babal Velo Vayavam, Uveis Hillel Omrim, Babal Uvayavam, Beis Shammai Omrim, Bifanav, Uveis Hillel Omrim, Bifanav, Bifanav Vishalo Bifanav, Beis Shammai Omrim, Beveistin, Uveis Hillel Omrim, Beveistin vishalo beveistin. Amru lahen, beis Hillel, beis Shammai. Mema'en es vihiktana, afilu arba'a v'chamisha fe'amim. Amru lahen, beis Shammai, ein benos Yisrael hefker, ela, mema'en es umamtenes ad shi tagdil, usema'en v'sinase, beis, eizu hiktana, shitzrich lema'en. Kol shihi si'uha ima, ואחיה לדייתא, יסיהוה שלא לדייתא, אינה צריכה למען. רבי חנינא בן אנטיגנוס אומר, כל תינוקת שאינה יכולה לשמור קידושיה, אינה צריכה למען. רבי אליעזר אומר, אין מעשה קטנה כלום, אלא כמפותה. בת ישראל לכהן, לא תאכל בתרומה, בת כהן לישראל, תאכל בתרומה. גמל, רבי אליעזר בן יעקב אומר, כל עקבה שהיא מן האיש, כאילו היא אשתו, וכל עקבה שאינה מן האיש, כאילו אינה אשתו. דלת, הממען אס באיש, הוא מותר בקרובוסיה, והיא מותרת בקרוביו, ולא פסלה מן הכהונה, נסן לגט, הוא אסור בקרובוסיה, והיא אסורה בקרוביו, ופסלה מן הכהונה, נסן לגט והחזירה, מענבו וניסס לאחר ונסער מלא, או נזכרשה, מותרס לחזור לו, מענבו והחזירה, נסן לגט וניסס לאחר, ונסער מלא, או נזכרשה, אסורה לחזור לו, זה הכלל, גט אחר מיון, אסורה לחזור לו, מיון אחר גט, מותרס לחזור לו. היי, הממען אס באיש וניסס לאחר וגרשה. לאחר ומענה לו, לאחר וגרשה, לאחר ומענה לו, כל שיצא סימנו וגט, אסורה לחזור לו. במיון, מותרת לחזור לו. וו, המגרש אס האישה והחזירה, מותרת ליבם. וכן המגרש אס האישה והחזירה, מותרת ליבם. ורבי אליעזר אוסר, כתנא שהסיע אביה ונזכרשה, כי סומה בחיי האב. החזירה, דברי הכל, אסורה ליבם. זין, שני אחים נשואים לשתי אחיוס, יסומוס קטנוס. ומייס בילה של אחס מהן, תצא משום אחוס אישה. וכן שתי חרשוס, גדולה וקטנה, מייס בילה של קטנה, תצא הקטנה משום אחוס אישה. מייס בילה של גדולה, רבי אליעזר אומר, מלמדין את הקטנה שתמיין בו. רבן גמליאל אומר, אם מענה, מענה, ואם לאו, תמתין עד שתגדיל, וסייצא הלזו משום אחוס אישה. רבי יהושע אומר, לא על אשתו, ואי לא על אשת אחיו. מוציא אס אשתו וגד, ואשת אחיו בחליצה. חס. מי שהיה נשוי לשתי סומוס קטנוס ומייס, ביאסו חליצסה של אחס מהן, פוטרס צרסה, וכן שתי חרשוס, קטנה וחירשס, אין ביאס אחס מהן פוטרס צרסה, פיקחס וחירשס, ביאס הפיקחס פוטרס אס החירשס, ואין ביאס החירשס פוטרס אס הפיקחס, גדולה וקטנה, ביאס הגדולה פוטרס אס הקטנה, ואין ביאס הקטנה פוטרס אס הגדולה. תס, מי שהיה נשוי לשתי יסומוס קטנוס ומייס, בא יבם על הראשונה, וחזרו ועל השנייה, ושבא אחיו על השנייה, לא פסל אס הראשונה, וכן שתי חירשוס, קטנה וחירשס, בא יבם על הקטנה, וחזרו ועל החירשס. ושבאחיו על החירשס, לא פסל אס הקטנה,
Boya Vamalachideshes, Vichazur Uval Hakatana, Ushaba Achival Hakatana, Basalis Achideshes, Yud Pikachas Vichideshes, Boya Vamala Pikachas, Vichazur Uval Hakideshes, Ushaba Achival Hakideshes, Lu Fasalis Apikachas, Boya Vamalachideshes, Vichazur Uval Hapikachas, Ushaba Achiv Al Hapikachas, Pasal is hachideshes. Yud Aleph, Gedol oktana, Boyavam al hagedola, Vichazaruva al haktana, Hosheba achiv al haketana, Lufasal is hagedola, Boyavam al haketana, Vichazaruva al hagedola, Hosheba achiv al hagedola, Pasal is haketana. Rabbi Elazar omer, Milamdin haketana, Shetimain bo. Yud Beis, Yavam katan, sheba al yavam katana, yigdilu ze im ze, ba al yavam gedola, tigadlenu. A yavama sheamra besoch 30 yom, lo nivalti, kofin oso, shiachalot la. La achar 30 yom, mevakshim heimenu shiachalot la. Uvizman shuhumode, afilu la achar 12 chodesh, kofin oso shiachalot la. Yud Gimel, Hanuder is Hanam Yavama, Bechai Vaila, Kofin Oso Shiach Lotzla. Laachar Misas Baila, Mevakshin Heimenu Shiach Lotzla. Vim Niskav Nelechach, Afilu Bechai Vaila, Mevakshin Heimenu Shiach Lotzla.